פרשת כי תישא, וידבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נערף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחסית השקל בשקל הקודש, 20 גרה שקל מחסית השקל תרומה לאדוני כל העובר על הפקודים מבין 20 שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחסית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם. ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל ונתת אותו על עבודת אוהל מועד, והיה לבני ישראל לזיכרון לפני אדוני לכפר על נפשותיכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, ועשית כי אור נחושת וחנו נחושת לרוחסה, ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח, ונתת שם מים ורחסו אהרון ובנו ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אל אוהל מועד, ירחסו מים ולא ימותו, וברשתם אל המזבח לשרת להתיר אישי לאדוני, ורחסו ידיהם ורגליהם ולא ימותו, והייתה להם חוק עולם לא זרעו לדורותם. לסמן דפרשת כי תישא, סמדי הבחמידי לנדי אג'ודי, אונסרת איסי.
מסינו, לא ראשון יבא כוף פלילואה. וידבר אדוני אל משה למור, ויתקח לך בסמים ראש, מור דרור 500, וקנימון בסממה חסיתו 50 ו-200, וקנבוסם 50 ו-200, וקידה 500 בשקל הקודש, ושמן זית הין, ועשית אותו שמן משחת קודש, רוקח מרקחת מעשה רוקח, שמן משחת קודש יהיה, ומשחת בו את אוהל מועד ואת ארון העדות ואת השולחן ואת כל כליו ואת המנורה ואת כליה ואת מזבח הקיטורת ואת מזבח העולה ואת כל כליו ואת הכיור ואת קנו וקידשת אותם והיו קודש קדשים כל הנוגע בהם יקדש ואת אהרון ואת בנו תמשח וקידשת אותם לכהן לי ואל בני ישראל תדבר למור שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם על בשר אדם לא ייסח. ואטנסיון, פא ייסח, פא דגש, ייסח. ובמת קונטו לא תעשו כמוהו, קודש הוא, קודש יהיה לכם, איש אשר ירקח כמוהו, ואשר ייתן ממנו על זר ונחרט מעמו, ויאמר אדוני אל משה, קח לך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זקה, בד בבד יהיה, ועשית אותה קטורת, רוקח מעשה רוקח, ממולח טהור קודש, ושחקת ממנה הדיק, ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד, אשר יועד לך שמה קודש קדשים תהיה לכם והקטורת אשר תעשה במתכונתה לא תעשו לכם קודש תהיה לך לאדוני איש אשר יעשה כמוה להריח בה ונחרט מעמו וידבר אדוני אל משה לאמור
ראי קראתי ושם בסלאל בן אורי בן חור למטה יהודה ואמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה לחשוב מה חשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת ובחרושת אבן למלות ובחרושת עס לעשות בכל מלאכה ואני הנה נתתי איתו את אהוליאב בן אחי סמך למטדן ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה ויעשו את כל אשר סביתיך את אוהל מועד ואת הארון לעדות ואת הכפורת אשר עליו ואת כל כלי האוהל ואת השולחן ואת כליו ואת המנורה הטהורה ואת כל כליה ואת מזבח הקטורת ואת מזבח העולה ואת כל כליו ואת הכיור ואת כנו ואת בגדי הסרד ואת בגדי הקודש לאהרון הכהן ואת בגדי בניו לכהן ואת שמן המשחה ואת קטורת הסמים לקודש ככל אשר סוויתיך יעשו ויאמר אדוני אל משה לאמור ואתה דבר אל בני ישראל לאמור אך את שבתותי תשמורו כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם לדעת כי אני אדוני מקדישכם ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם מחלליה מות יומת Donc on dit Mihalaleh comme Hallelujah parce que le premier l'homme dit avec un Shua et donc deux l'homme qui suivent le premier avec Shua ça devient comme Shua Patah. Certains ils disent Mihalaleh. Bon, nous on dit Mihalaleh. Ki kol ha'oseva melacha v'nechreta hanefesh ha'hi מקרב עמיה ששת ימים יעשה מלאכה וביום השביעי שבת שבתון קודש לאדוני כל העושה מלאכה ביום השבת